אני מתחיל לשתף. ושלמה יגיד מה אנחנו צפויים לפגוש. אתם רואים? אתה נעלמת מהתמונה, אני רואה אותך רק בתמונה הקטנה, אבל לא בתמונה הגדולה. התמונה הגדולה היא מלאה בטקסט. started screen, הופה. לא. שנייה, אני מחפש את זה. טוב, אבל אתם שומעים אותי, נכון? כן. אני רוצה להביא סיפור של אברהם קרפינוביץ', der פולקלוריסט. אברהם קרפינוביץ' הוא סופר יידי, הוא נולד בווילנה ב-1913, הוא נפטר בתל אביב ב-2004. אביו היה מנהל התיאטרון העממי בווילנה, הוא נספה בשואה יחד עם בני משפחתו. ב-1941 נמלט קרפינוביץ' מווילנה, הגיע עד לקזחסטן, ב-1947 עלה לארץ ישראל באונייה שנוסע הוגלו לקפריסין, השתקע בתל אביב ועבד 30 שנה בתזמורת הפילהרמונית. המנכ"ל שלה, נכון? סליחה? המנכ"ל של התזמורת? זה לא מה שהיה כתוב בוויקיפדיה, אני מקריא לכם סיכום קצר שעשיתי מתוך הוויקיפדיה. מה שאני זוכר, שהוא היה באדמיניסטרציה של תזמורת. כן. הוא כתב כמה מאמרים פוליטיים וכתב גם על גורלה של היידיש. ב-1959 פרסם את הרומן הראשון שלו, Der Weg kein Sdom, הדרך לסדום. הוא כתב גם מונוגרפיה ביוגרמית על הוברמן, מייסד התזמורת, וזה הספר היחיד שלו בעברית. הוא כתב 9 ספרים. עכשיו, לדר פולקלוריסט אני התוודעתי כשלמדתי במסגרת, בחלק מהסיפור הזה, אני התוודעתי כשלמדתי יידיש במסגרת אחרת, והוא מצא מאוד חן בעיניי, משום שיש פה דמויות ששובות את הלב, אתם תראו את זה בעצמכם כאשר נקרא את הדבר הזה. הסיפור הוא על אדם שנשלח מטעם האקדמיה של היידיש, היבו, כדי לאסוף פניני לשון מהמוכרים בשוק, שידועים בשפתם העסיסית מאוד, אם לנקוט לשון נקייה. ומתפתחים יחסים בינו לבין אחת ממוכרות הדגים. והיחסים האלה הם נפלאים, כפי שתראו בעצמכם. אז נתחיל. יש לי שאלה, באיזה ספר אתה זוכר מופיע הסיפור? כן, אני חושב שאם תגלול את המאמר הזה עד להתחלה, תראה את שם הספר. שכחתי אותו, אבל שנייה אחת, אני לא יכול לגלול. עוד קצת. beim Wiener Durchhof. דורחויף. דורחויף, כן. כן. מה זה הדורחויף? סמטה, אני חושב. לא בטוח. כנראה שבווילנה היה חיבור בין הבתים דרך מעין מעברים פנימיים, לא ברחוב, אלא בין הבתים. נדמה לי שזה המשמעות של דורחויף, אם כי אני לא בטוח, אבל לא מדובר ברחוב. ויש בזה גם עניין של אינטימיות, כי אני רוצה לחזור על מה שאמרתי לשלמה, ואולי שמעתם, אולי לא, לגבי קרפינוביץ', מה שנראה לי מאוד מוזר ולא מוסבר, זה שבלקסיקון פונדרנאייר יידישר ליטרטור, ב8 כרכים, בערך שלו
על הביוגרפיה שלו, כל התקופה בין שתי מלחמות העולם חסרה. אנחנו יודעים שקרפינוביץ' כתב הרבה על העולם התחתון היהודי. ויש לי הרגשה שיש אולי סיבה, אם כי אני לא יכול לנחש בדיוק למה, שלא כתוב על הביוגרפיה שלו בשנות ה-20 וה-30 בווילנה. תשמע, בשנת ה-20 הוא היה בן 7. בסדר, אבל מתי בשנת ה-20? אם הוא נולד ב-13... הוא נולד ב-13. אם הוא נולד ב-13, אז ב-15 הוא כבר היה כמעט בחור במצווה. אז זאת אומרת, ב-25, כן? מה קרה ב-27, 8, שנות ה-30? ההשערה שלי היא, מבלי שאני מכיר פרטים ביוגרפיים, שהוא באיזושהי צורה היה די קרוב לעולם התחתון, בגלל הסיפורים שלו. יש שם היכרות עם העולם התחתון, מעל ומעבר למישהו שסתם מפנטס, אלא מישהו שמכיר טוב את העולם הזה. עכשיו, היו לו גם אחים, חוץ מאבא שלו, שניהל תיאטרון, גם אחיו היו קשורים בחיים הפנימיים בווילנה, כתוב בביוגרפיה של הקרפינוביצ'ים, ואני רק מעלה את זה כי היום אנחנו לא נקרא סיפור על העולם התחתון, אבל זו תופעה מעניינת. ווילנה הייתה בהחלט מקום מאוד פורה לתיאורי ספרות על העולם התחתון. חיים גרדה הסופר כתב על העולם התחתון, וסופרים אחרים כולל קרפינוביץ'. טוב, אז אני מכיר את ספריו של דימון רניון, שכתב הרבה על העולם התחתון האמריקאי. כן, בסדר, אבל כאן שאלה מעניינת, זה השתקפות העולם התחתון בספרות יידיש, ויש לא מעט. אני זוכר, אני פעם עשיתי טבלה של 40 סופרים שמתארים את העולם התחתון בשתי מלחמות העולם, סופרי יידיש. טוב, אז ניגש לסיפור, ואנחנו כדרכנו ננסה לשתף את כולכם. כמה אתם עכשיו, כולל אדם? 3. 4. 4. אז יהודית, שלום, אדם וחיה. 5 יחד עם אדם. אז מי החמישי? בלה הצטרפה, זה אתה. בלה, חיה, אדם. בלה באה? כן. כן. רגע, בלה, את רוצה להמשיך בבקשה? לא. לפי התוכנית, תכננו שבלה תמשיך אם היא רוצה. אז אנחנו יכולים להמשיך עם בלה, ואמרנו שאחר כך, כשהיא תגמור, אנחנו נעבור לשלמה. מה את אומרת, בלה? בלה, מבחינתי בכיף. לא, מבחינת התוכנית, זה לא טובה שאתה עושה לה, ככה תכננו. אז מה את אומרת, בלה? אני מציע, היות ואנחנו כבר הצגנו את הנושא של שלמה, כן. שלא נקטע את זה באמצע, שנמשיך פה באיזשהו מהלך המשכי, ואולי נחזור לבלה. אז השאלה עכשיו, בסדר, אני מוכן לקבל את זה מכיוון שהתחלנו, אבל האם בלה יש לה הערכה כמה עוד שאלות יש לה לגבי הטקסטים שאנחנו מתעסקים עם התרגומים שלה? בלה, יכולה לדבר? כן, שומעים אותי? כן. כן, אני חושבת שאני צריכה פגישה שלמה כמו שהייתה ביום ראשון,
ואני אשמח ביום ראשון הבא, יום אוקיי. שני. במפגש הבא. יש לנו זמן פנוי, יש אז משבצת. אדם, ביום ראשון מה התאריך? יום שני, אנחנו... יום שני, לא ראשון, כן. מה התאריך? יום שני הוא ה-17 לחודש. אז נקבע, תרשום את בלה ב-17 לחודש, ונתחיל עם שלמה. שלמה, תתחיל לקרוא, ואחר כך נחלק ליתר החברים בקבוצה. עכשיו, אם אתה קורא נכון, אני שותק. אם אתה עושה שגיאות, לדעתי, אני מתקן. זה חלק מהמשחק. משפט, אל תקרא רצוף, רק משפט ראשון. Auf dem Wiener Fischmarkt ist gewesen voll. תתרגם. בשוק הדגים הווילנאי היה מלא. המשפט הבא. In einem schmalen Durchgang zwischen Reihen Balayes haben sich... רגע. zwischen Reihen, לא ראיין, אלא ראיין. Reihen Balayes. איזה אותיות זה? בית א' למד י' י' עין סמך. Balayes. Balayes. Haben sich herumgedreht Jedenes von der ganzen Gegend. herumgedreht. herumgedreht, כן. האם יש פתח תחת היהודים בהרומגדרייט? לא. לא, אז אם ככה זה הרומגדרייט. תנסה לתרגם, תקרא עוד פעם משפט. כמו לדור כאן בסמטה צרה. לא, רגע. תקרא עוד פעם את המשפט ביידיש, ואז... in einem schmalen Durchgang zwischen Reihen Balayes, די, קראת כמה מילים, תנסה לתרגם. בתוך סמטה או מעבר צר בין קערות... ריין, מה זה ריין? ריין... מי יכול לעזור? שורה. רי זה שורה. ריין? שורות. שורות. כן. שורות, ובלייש זה קערות. אני גם יכול לנחש, אבל לא ברור לי. עכשיו, שלי איננו, אבל האם למישהו יש מילון של ארכבי? אני פתחתי את המילון של דוקטור דומינסקי שושנה, שזה מילון אונליין, ושם יש ריין. ושם יש? את המילה ריין. לא, ריין יודעים, שורות. זה סדרה במתמטיקה. אבל כאן הכוונה כנראה לשורה. ודאי, לא, לשורות, זה רבים. רי, שורה אחת, ריין, שורות. זה רבים. אבל השאלה, מה זה בלייס? זה לא קערות, אלא מיכלים יותר גדולים. אז מה אומר המילון? בלייס זה גיגית. בדיוק. קערות, זה בדיוק מה שאמרתי. לא, קערה זה משהו שעומד על השולחן. גיגית זה משהו שעומד על הרצפה, וזה הרבה יותר גדול. הלאה, תקרא את זה ביידיש. haben sich herumgedreht, Jedenes, סובבו שם נשים, von der לא ganzen... סובבו, רגע. אם היה כתוב הומגדרייט, אז סובבו. כאן כתוב הרומגדרייט. איך היית מתרגם? הרומגדרייט, זאת אומרת, כן, הסתובבו. אני מנסה לדייק. יידנס, כן, נשים יהודיות. נשים יהודיות, von der ganzen Gegend, מכל האזור. מכל האזור. המשפט הבא. Die Weiber von Papelves und Zaresh. לא פפלבס, von פופלבס. פופלבס. וילנה, כן? Und
זרצ'ה. זרצ'ה, זה כנראה שמות מקומות. לא סתם מקומות, אלה מקומות מאוד מפורסמים. פופלבס מוזכר גם אצל גראדה בסיפורים שלו על וילנה, וזרצ'ה זה אזור איפה שהחזון איש היה חי, זה אזורים שיהודים גרו שם. גמרת עם נקודה? נגמר המשפט? לא, haben sich der Wust. Die Weiber von Poplavus und Zaretsche haben sich der Wust. זאת אומרת, הם הכירו אישה את רעותה. לא. תראה, שלמה, אתה נכנסת אחרי 30 ויותר שיעורים. אחת השיטות של העבודה שלנו זה לבקש לא לקפוץ אל ההבנה הכללית של משפט, אלא לנסות לתרגם במדויק כל מילה. הום זיך דר ווסט. אתה יכול לנחש משהו יותר מדויק? הום זיך דר ווסט, זאת אומרת שהם הכירו אישה את רעותה. לא. ויסן זה לא הכרה. סליחה? אדם? לא, אני אומר, המילה קנן זה להכיר זה את זה, המילה ויסן שייכת לידע. כן. Die Weiber von Poplavus und Zaretsche haben sich der Wust. מישהו יכול... Der Wissen זה לגלות, to find out. אולי נודע להם. נודע להם, בדיוק. אז לאנשים האלה נודע להם, haben sich der Wust. זיך, זה פעולה רפלקסיבית. הידע נפל על עצמם, נודע להם. תמשיך ביידיש עוד קצת. אז man hat angeführt von der... לא כתוב angeführt, יש קמץ, או שאין קמץ. Angeführt. כן. Angeführt von die Breslauer Azeres. Ozeres, Bilike Stinkes. אוקיי, תנסה לתרגם. זהו זירקוס נודע להם תקרא עוד פעם את המילים. אז man hat angeführt von die Breslauer... Ongeführt. יש תחת א'. אז מה נודע להם? אז מאוד ongeführt. תרגום. von die Breslauer... לא, מאוד Azeres. תנסה לתרגם קודם את ה-ongeführt. אז man hat angeführt... ongeführt. זאת אומרת שהם... אתה לא חייב לדעת, אני מההקשר אני מנסה, זאת אומרת שהייתה כאן איזושהי יוזמה. לא, חכה. לא מבינים טקסט מן ההקשר, קודם מבינים את זה ממבנה המילה. זה מה שבמשך 31 שיעורים ניסינו להסביר. ongeführt בנוי על ידי פרפיקס on פלוס הפועל פירן. הפועל הוא on-פירן. מה זה פירן? אתה יודע. מה זה פירן? פירן זה... לנסוע, אני יודע... לא, זה העניין, כן. אז קודם כל נבין את המילה. פירן זה להוביל. עכשיו, הפרפיקס on זה לעשות פעולה הרבה. אז האנשים האלה מפופלבס וזרצ'ה, הום זיך דר ווסט, אלה שמסתובבות שם בשוק של הדגים, נודע להם, אז מן, זה גוף סתמי, לא אני, לא אתה, לא, אלא מישהו, כן? מהות ongeführt, שהובילו, הביאו הרבה, מה הביאו הרבה? תמשיך ביידיש. von die Breslauer Azeres. תרגום. von der Breslauer Azeres, Azeres אני לא יודע מה זה. אוקיי, מי יכול לעזור? עוזרה? לייק.
אגמים. אז נודע לאנשים שהביאו הרבה מהאגמים של ברסלב. מהאגמים של כתוב ברסלבר או מה? כן, ברסלבר. אוקיי, אני לא מכיר את האזור, אבל זה אגמים כנראה ידועים ששם היו דגים, אז מה הובילו בהרבה? מה הביאו? גיליקה, זאת אומרת זולים. שטינקה זה כנראה סוגים של דגים. כן, הדבר היחיד שזוהי שפה מקצועית של מוכרי דגים. עכשיו, שטינקן ביידיש מה זה? מסריח. מסריח. אז אני לא יודע למה הכוונה שטינקרס, האם הכוונה לדגים שעבר זמנם, כן, והם כבר לא טובים למאכל, ולכן הם מסריחים, אני לא יודע, נראה לפי ההמשך. מי עוד רוצה לקרוא? חיה, את רוצה? אני מוכנה. בבקשה. Haben Sie sich losgetan, haben Scheure. אוקיי, תרגום. אז הם עזבו את הכל כדי לחטוף סחורה. לא עזבו, אלא הביטוי האידיומטי זיך אלוסטון. אלוסטון זה לא עזבו, לוזו זה לעזוב, אבל זיך אלוסטון, מי יכול לעזוב? הם הקדישו את עצמם, אני חושב. איך אתה אומר? הקדישו את עצמם, הם נטו לעשות משהו. חפן סחוירת. זיך אלוסטון, אתה מנסה ובצדק להבין מההקשר, אבל התרגום המדויק. אדם זיך אלוסטון, ביטוי אידיומטי. אתה שומע אותי? אני שומע. אתם שומעים אותי דרך אגב? כן, שומעים. מה הפועל המלא? הפועל הוא דיווייבר, אנשים שהסתובבו בשוק, כשנודע להם שהביאו, כן, מהאגמים שטינקרס, שאנחנו לא יודעים איזה סוג של דגים, הובן זה זיכה לוזגטון. לוזטון. אני גלוש צריך אגבורת, זאת אומרת, הוא נתן לזקן שלו לצמוח. לא, רגע, אני עכשיו ביקשתי מאדם שינסה, נעשה את זה בסדר, אחרת יהיה לנו בלגן. אני רוצה לשמוע את מה שאדם חושב, אם הוא יכול. יש שני אינפיניטיבים של לוזנזיך. אחד זה to have done, והשני to set about, submit oneself to, be able. לא, אולי תסביר לנו בעברית, אנחנו לא יודעים אנגלית. זיך אלוסטון, איך היית אומר בעברית? או שהם עשו או שהם התכוננו. לא זה, זיך אלוסטון, אולי כאן. הם קרשו לעצמם? את מתקרבת, אבל זה לא זה. זיך אלוסטון, לוזן אמרנו כמו ששלמה אמר, כן? או כמו שאת אמרת, משהו להתיר, לעזור. לוזן, זיך אלוסטון, זה לעוט, בעין ופתת. זאת אומרת, להסתער, כן? להסתער, זה זיכה לוזגטון, הם כולם רצו, הסתערו, מה עוד כתוב שם ביידיש? חפן סחוירה, הסתערו לחטוף סחורה. וואו. כן? למשל, דולרים hat man gesehen in die Gassen. דולרים ראו ברחובות. haben sich Menschen losgetan, זה חפן. אנשים הסתערו לחטוף אותם. טוב, חיה הלאה.
כן, רגע. By the Fisher case, gebrannt die Finger. אצל מוחות הדגים בערו האצבעות. מה הפירוש? בער להם, לא היה להם סבלנות. לא הייתה שריפה. הלאה, ברור משפט. שלא. דקדק להם, כמו שאנחנו אומרים אצלנו באצבעות. סיסגוון, ההייסר פרקויב, הייתה מכירה חמה. נכון. זאת אומרת, מוצלחת. אלה רוצים לקנות ואלה רוצים למכור, כן, והדגים עוברים מיד ליד, והם דגים שקוראים להם שטינקרס, אנחנו עוד לא יודעים בשפה מקצועית אם זה טוב או אם זה רע. עוד משפט? Da hat man nicht gedacht, bei jedem Fischl unterhalten die Plätwe, כדי einzureden, als es dort reut, a Simen von Frischkeit. אוקיי. או לא היה, איך קראת פלטווה? כך כתוב, פלטווה. אוקיי, עכשיו תקראי עוד פעם 3 מילים, 4 מילים, ותתרגמו. Da hat man nicht gedacht, פה לא היה צריך, כן. bei jedem Fischl unterhalten die Plätwe. פישל? פישל זה דג קטן, דגיג. ביד, לא היה צריך... כל דג קטן, לא היה אצל כל דג קטן, צריך מלמטה להרים את הפלטווה. פלטווה לפי מה שאני קוראת זה כנראה הזימים או... כן, כדי לבדוק אם הוא טרי. כן, נכון. אני יודעת איפה בודקים, מתחת לפלטווה. אז את יודעת, לא מכיר. הלאה. כדי אונצורדן, כדי לשכנע סיסדור רוי. כדי מה המילה אונצורדן? איינצורדן. איינצורדן. מה זה איינצורדן? לשכנע. לא. או להגיד לעצמם, לשכנע הסיסדור טרוי, כדי להיווכח. טוב, איינרדן, התרגום המדויק, הרי רדן זה לדבר. הפרפיקס של הפועל עין זה לתוך. איינרדן לדבר לתוך הקונה, ואז לשכנע, הכוונה. כן, כן. או לשכנע אפילו אם האמת היא לא אמיתית. כן? זאת אומרת, המוכרות של הדגים, מה שמשתמע מהשימוש במילה איינרדן, שהמוכרות של הדגים היו מוכנות למכור גם דגים לא טריים, והם היו מדברות אל הקונים ומנסות לשכנע אותם. אבל פה לא היה צריך לשכנע, ולא לדבר לא אמת, מכיוון שאם מרימים את הזימים, כמו שאת אומרת, או איך שקוראים לזה, אז מה רואים? הסיסדור טרויט. זהו. אז אם, כן, בדג מתחת לקסקסים, או מה שלא יהיה, אדום, זה סימן שהדג טרי. לכן המילה שטינקרס, כן, מסריחים וטרי, יש פה משהו שאנחנו, מבחינה מקצועית, אני עוד לא מבין. הלאה. מנות ungeworfen dem Koine, Akoschik, Dräub und ihm geheißen sich rucken weiter. אוקיי, אז איך עשו המוכרות? מנות ungeworfen dem Koine, תרגום? זרקו כלפי הקונה. לא כלפי הקונה, אלא... את הקונה. ungeworfen dem Koine, מה עוד 2 מילים? ungeworfen dem Koine, הקושיק. אוקיי, מה זה קושיק? שקית, סל קטן. סל, לא שקית, סל. אז מה זה מאותו ungeworfen dem Koine, הקושיק? זרקו על הקונה סל? לא, זרקו לו ביד כאילו, כך... לא, לא ביד, לא, אין שם שום יד. זרקו לו סלסלה. מה זה ungeworfen? לא כתוב מאוד geworfen, זרקו, כתוב ungeworfen. שוב, הפועל ורפן לזרוק, אבל יש פרפיקס לפועל on.
אולי זה העמיסו? לפועל ורפן, את המילה און ורפן, איך היינו מתרגמים? אולי להעמיס? נכון, מילאו את הסל, את הקושיק, העמיסו דגים. זרקו את מלוא הסל דגים לתוך הסל. הלאה. יש פה מילה שאני לא יודעת מה זה, דרויב. כן, אז איך זה במשפט? Ongeworfen dem Koine Akoschik, Droib und ihm geheißen sich rucken weiter. אוקיי, המילה דרויב, אילו היה לנו אפרים, הוא היה יכול לעזור לנו לתרגם מבחינה אטימולוגית. דרויב, כאשר הסבתא שלי, כן, שהייתה שולטת במטבח, בבית שלנו בבואנוס איירס ביחד עם האמא שלי, אבל הסבתא שלי היא זאת ששלטה, בשבת או במשך השבוע, כשהייתה מכינה ההלזלה, גרגרת של עוף, איזה כנף קטן, היא הייתה קוראת לדברים הקטנים האלה, החלקים הקטנים, דרובינה. יכול להיות שהמילה דרויב, הכוונה זה דגים קטנים. יש למישהו מילון? אני עכשיו מסתכלת. כתוב small fry. בזיוק, small fry. זאת אומרת, חלקים קטנים של הסחורה הזאת שהם מכרו. זה שוב, שפה מקצועית. שטינקרס, דרויב, כנראה דגים קטנים. בלה, את רוצה לקרוא הלאה? בלה, את שומעת? אתם שומעים אותי? כן, כן, אני פה, הייתי על מיוט פשוט. In dieser Tag hat sich der Folklorist Rubinstein weggelassen zum Fischmark Kleibenmaterial. קלייבן, אבל אין פתח מתחת ליוד. אז בהוצאה הזאת ביידיש, הם עדיין לא כתבו לפי כללי איבו. אוקיי. תקראי בבקשה 3-4 מילים ותתרגמי. In dieser Tag, ביום כזה, hat sich der Folklorist רובינשטיין, הפולקלוריסט רובינשטיין, איש הפולקלור, כן. לא יודעת מה זה אומר. הודזיך. weggelassen zum Fischmark. אוקיי, מהו הפועל כאן? לוזן אבקלוזן. אבקלוזן. הודזיך אבגלוסט. הנה, יש לנו שוב השימוש עם הביטוי האידיומטי אבקלוזן. אבל כאן אנחנו לא נגיד... זה זיך, כן, זה זיך, זה חוזר על עצמו כאילו. כן, אבל לא הייתי מתרגם, הוא עטה על השוק, הודזיך אבגלוסט, הוא נתן לעצמו ללכת אל השוק. אוקיי. כן? הלאה. קלייבן מטריאל. מטריאל. לבחור חומרים. לא, קלייבן כאן, קלייבן זה יכול להיות לבחור, אבל לא כאן. קלייבן, איך אמרת שלמה? לאסוף. לאסוף חומר. עכשיו, תשימו לב, כמו ששלמה הסביר לנו, זהו סיפור על פולקלוריסט מקצועי, שהולך לאסוף שפה מקצועית אצל בשוק, והוא הולך אל מוכרי הדגים, וראינו כבר שקרפינוביץ' בכוונה משתמש בשני מונחים מקצועיים, שטינקרס ודרויב, ואותו רובינשטיין עכשיו הולך לשמוע איך מדברים אנשי השוק, והוא ירשום בשביל איבו, קודם שלמה אמר איבה, אבל זה ראשי תיבות, ייבו, יידישר ויסנשפטליכר אינסטיטוט. למה יש קמץ תחת האלף?
כדי שאת הקיצור אפשר יהיה לקרוא עם איזה היגוי שעושה רושם של מילה. אבל האמת שאינסטיטוט לא צריך את הקמץ. אבל כדי לתת לראשי התיבות איזה מובן, אז קראו ליידיש וויסנשאפטליכע אינסטיטוט, בקיצור, גיבו. אוקיי, הלאה בלה, עוד משפט. ist gekommen von der Städte, als hinter Bialystok. מתרגמים. is gekommen, הוא הגיע, הוא בא מעיירה, יש שם מילה שדילגת. is gekommen, ist gekommen von der Städte, אין המילה, als hinter Bialystok. אוקיי. אז אולי נמצאת, או שהיא... מי יכול לעזור? מה זה האז' הזה ביידיש? זוהי מילה קצרה, רבת משמעות. כן. אדם, אמרת משהו? אפילו? לא. ממש? תשמע, אתה איכשהו מכוון, אבל זה לא התרגום שהייתי נותן. אני זה יודעת ממש. שזה מקבל משמעות שונה במשפטים שונים. לא, דווקא יש רק משמעות די כתובה, די קבועה. יהודית, רצית להגיד משהו על אז'? לא. אוקיי, אז מה אומר, תסתכלו אם יש בכלל אצל ויינרייך המילה אז'. זה גם לא יעזור הרבה, מה? At least, לפחות, no less than, up to. אוקיי, זה בסדר, זה הכל אפשרויות, אבל בואו ניתן בעברית אקוויוולנט ששווה לרוב העניינים. אתן לכם דוגמה. אנחנו נמצאים במדינת ישראל. מהו המקום הכי מרוחק בגבולות המדינה? נגיד מטולה? אז אני אומר ככה, איך ווין אין אילת. אני גר באילת. mein Bruder wohnt אז in מטולה. איך הייתם מתרגמים כאשר אחד באילת אומר שהאח שלו גר אז in מטולה? בכלל? מה זה זה? בכלל במטולה. במרחק הכי גדול מהמקום שעליו אנחנו מדברים בו אז. זה אחד מהפירושים כאן אומר no less than. כן, אבל באנגלית זה לא, קשה לתרגם את זה לעברית, כן? אי אפשר במילה אחת. דוגמה אחרת כדי שיהיה ברור, כן? ניתן אמירה פוליטית. ביבי נתניהו is der, מהו? הויפטמיניסטר, כן? הוא המיניסטר, ראש הממשלה. is nicht von Jerusalem. Ist gekommen, kein Eretz Israel, als von MIT. כן? אם היינו צריכים לתרגם, הדוגמה שלי היא קצת צולעת, אבל אתם מבינים מה. זאת אומרת, הוא בעצם, אני לא יודע אם הוא נולד בארצות הברית, אבל הוא בילה שם המון שנים. והוא הגיע, במקום להישאר ב-MIT, הוא הגיע כל כך רחוק לפה כמו מ-MIT. כל כך רחוק מפה כמו. זה נניח כאילו אנחנו אומרים, הוא בכלל מ-MIT? משהו כזה. לא לגבי נתניהו, אבל... אז במשפט פה זה הרחק מעבר ביאליסטוק? בדיוק. הרחק מביאליסטוק. מעבר ביאליסטוק. בדיוק. הינטר ביאליסטוק זה עוד יותר. זאת אומרת... אז הינטר ביאליסטוק. כן. פוד ביאליסטוק היינו אומרים בפולנית, אם אנה הייתה כאן, כן, מאחורי ביאליסטוק. אוקיי, בלה, עוד משפט. אוקיי.
זמלן פולקלור in ירושלים דליטא. אוקיי. אז הוא הגיע כל כך רחוק, כן? מאיפה הוא היה? בעיירה, פונשטטל, אז גינטר ביאליסטוק. כן, אז הוא הגיע מאיזו עיירה, שכוחת אל מאחורי ביאליסטוק, שאף אחד לא יודע את שמה אפילו, הוא לא אומר את שמה. למה הוא אמר? לאסוף... זמלן פולקלור in ירושלים דליטא. כן. אוסף. לאסוף. לאסוף. פולקלור. בליטא, כן. כן, הרי לווילנה קראו ירושלים דליטא. מה ההבדל בין זמלין לקלייבן? או, טוב ששאלת, ואני תמיד שמח לשאלות כאלה. למה? מכיוון שזה נכון שזמלן וקלייבן הם כאילו סינונימים, אבל מילים נרדפות תמיד יש הבדל במשמעות. הם אף פעם לא אחד על אחד. מה ההבדל? זמלן זה לאסוף בצורה שיטתית. קלייבן זה לאסוף בצורה רנדומלית. ויש עוד הבדלים. כן. קלייבן, אם הוא היה אומר קלייבן, קרפינוביץ', הוא לא היה מחדד את המקצועיות של הפולקלוריסט. הפולקלוריסט, הלינגוויסט, קלייבנישט, זמלט. כן? הוא אוסף, הוא לא בוחר או אוסף באופן רנדומלי. למרות שקודם כתוב, דר פולקלוריסט רובינשטיין, הווגלוזן צום פישמרק, קלייבן מטריאל. זה נכון, וההערה שלך היא נהדרת. זאת אומרת, קרפינוביץ' מתחיל להציג את הפולקלוריסט, את מטרתו, שהוא הולך לשוק לאסוף פולקלור. אבל כשהוא מקרב את הזום שלו לאיש עצמו, כן? הוא מחדד את המקצוע, ואז הוא משתמש בזמלן. אמרנו, זה סינונימים, אבל זמלן הרבה יותר מקצועי מאשר כלל. אוקיי. מישהו עוד לא קרא? אדם, אתה רוצה? איפה עצרנו? In יידישן. In jüdischen wissenschaftlichen Institut hat man ihm gesagt, dass Euber will gefunden echten Volksloschen, soll sich herumdrehen auf den Wilner Fischmarkt. אוקיי. תקרא 3-4 מילים, תתנדב. אוקיי, אז in יידיש באיבו, קיצור, אמרו לו, אז אם הוא רוצה למצוא לשון עממית אמיתית, הוא צריך להסתובב לו. תקרא תמיד קודם את המילים ביידיש ואחר כך. Entschuldig. Hat man ihm gesagt, אמרו לו, אז אויבר ויל גפינן, echt Volksloschen, אז אם הוא רוצה למצוא לשון עממית אמיתית, זולר זיך הרומדריין, עליו להסתובב לו, אפן וילנר פישמרק, בשוק הדגים של וילנה. יש שאלות, התרגום מצוין, יש שאלות בכל זאת, לגבי מילים. הרומדריין הייתי מתרגם לשוטט. בואי נחמיר איתך, כן? לשוטט, היינו אומרים ארום ונדלן. ארום דריין, אם אנחנו רוצים לדייק, לדעתי, להסתובב. כי המילה דריין זה לסובב. ארום דריין להסתובב סביב סביב. לשוטט, בשביל זה יש מילים אחרות. במה שאני עונה לך על ההצעה שלך, אנחנו נכנסים לסוגיה של איך מתרגמים, והאם התרגום שלך
יותר מדויק מהתרגום שלי, או להפך, אנחנו אולי נגיע לזה, לדיונים כאלה, אבל בינתיים אני רוצה להיות בטוח שכולנו מבינים את כל המילים באופן בסיסי. אוקיי. אדם, משפט הבא. Hot רובינשטיין, hot גהונקן, אף הפוס. אני לא יודע מה זו המילה גהונקן. אוקיי. רגע, מה המילה הראשונה שקראת? חוץ'. חוץ'. איך תתרגם חוץ'? עם זאת. לא. למרות. אפילו ש. אפילו ש. כן, חוץ'. אף על פי ש. כן? או למרות ש. עם זאת, אוקיי. למרות שרובינשטיין, הוט גהונקן אף הפוס. גהונקן, מי יכול לעזור? גרר. צלה. כשמדברים שני אנשים, לא מבינים. תעשה סדר, אדם, שירימו אצבע. כן. שלמה. גרר. לא, צלה. צלה. אם כן, הפועל, אתה צודק, שלמה, שאם אתה צולע, אתה גורר. אבל אנחנו לא מתרגמים כאילו משמעות כללית, אלא מתרגמים במדויק עד כמה שאפשר. אם כן, זה לצלוע. מה זה גהונקן? אז הוא צלה. כן, אבל מה זה גהונקן, אדם? בואו נראה מה חיים בוכנר אומר. מי אומר? זה המילון של מדם בתרגום לאנגלית. לא, לא תמצא שם. כי השאלה שלי היא שאלה על סמך השיעורים שהיו לנו. אתה לא היית בהם, אז מי שכן היה, מה זה הוד גהונקן? למה לא כתוב הינקן? למה גהונקן? כי ככה טוב. הפרטיציפ, ככה בונים את הפרטיציפ. בדיוק. זאת אומרת, כאשר מדברים על זמן עבר, הפועל הוא הינקן. אם רוצים זמן עבר, צריך פועל עזר. במקרה הזה הובן, איך הוב גהונקן, הוט גהונקן, זי הוט גהונקן. זה לא משתנה בזמן עבר. ההינקן הופך לגהונקן, הגה עושה את זה פרטיציפ זמן עבר, עם חילופי היוד בו', אז אף על פי חוצ'ר הוד, אף על פי שהוא צלה הפינפוס על רגל אחת, תמשיך אדם. Is capable, כן? capable, gewinn, vergleich Wörtel sich wegschleppen in Eckstadt. אוקיי. capable, אני לא מכיר את המילה גם כן. בטח שזה... אולי זה מאנגלית. ודאי, הוא היה מסוגל, capable. איזה capable גוון, הוא היה מסוגל, capable. אדם, העצה שלי אליך, אתה יודע טוב אנגלית, אם אתה לא מבין מילה ביידיש, תחשוב על האנגלית. לא שזה יעזור לך תמיד, אבל במקרה הזה, זה עוזר. איזה capable גוון, אז הוא היה מסוגל. עוד קצת מילים ביידיש במשפט? gleich Wörtel. מה זה גלייך ורטל? זה דימינוטיב של וורט. כן, אבל מה זה ורטל? גלייך ורטל, הוא גלייך ורטל. מילה שווה. לא. גלייך ורטל זה פתגם קטן. בדיוק. זה מה שאנחנו עשינו עם שלי, עם פתגמים ואמירות וחידודים. הגלייך ורטל זאת אמירה הפוגעת ישר, או, כן? כן? לא שווה, אלא מילה to the point, כמו שאומרים. אמירה. כן. אז איזר, אבל מהו הפועל, אדם? Wegschleppen? במשפט הזה? sich wegschleppen sich. נכון. אריס גוון קפבל הוא היה מסוגל.
פארה גלייכוורטל למען פתגם, או למען השגת פתגם, הרי הוא פולקלוריסט, זיך וקשלפן, הוא היה מסוגל, זיך וקשלפן? לסחוב. את עצמו. לסחוב את עצמו. שלמה אמר, הוא הבין את זה מתוך ההקשר, אם הוא צולע על רגל אחת, אז הוא היה מוכן, זיך וקשלפן, זאת אומרת, למהר, והרי כשאדם צולע הולך לאט, לא, הוא היה סוחב את הרגל, סוחב את עצמו, כדי להגיע, לרשום איזה פתגם. כן. אין אקשטות, כלומר, לסוף העיר? לקצה העיר? זה העיר. פרגלייך ורטל זיך וקשלפן אין אקשטות. מה זה אק? אונה אק זה בלי סוף. זנב. זה פינה. אק זה זנב ואק זה סוף. כן? אבל למה ואק היא... יש למילה... למה לא ביז? רגע, למילה אק יש כמה מובנים. כשאומרים אק שטות, זה סוף העיר. כשאומרים דר הונט הוט הנק, או נעשה משהו יותר טוב. איך אומרים פיל ביידיש? דר הלפנט הוט הנק, לפיל יש זנב. סיפרתי לכם מה ילדיי, כשהיו בבית ספר יסודי, באו ושאלו אותי, למה לפיל יש זנב? ואז התשובה הייתה, כדי שלא ייגמר בפתאומיות כזאת. זאת אומרת, גם בפתיחה, העניין של זנב וסוף וכו'. מישהו אמר משהו. כן, אני שאלתי, זיך וקשלפן אין אקשטות. למה לא ביז אקשטות, או משהו כזה? אפשר היה להגיד ביז, אבל כאשר אומרים זיך וקשלפן אין אקשטות, אז הדגש הוא לא על הדרך שהוא סוחב את עצמו, אלא העובדה שהוא הגיע על ידי שהוא סוחב את עצמו הרחק הרחק. אם את אומרת, השלפ זיך וק ביז, אז עדיין הוא לא הגיע, אז עדיין המאמץ, כך אני מבין, לא בא לסיומו. אבל אם הוא כבר בתוך סוף העיר, אז זה מגדיל את המאמץ. אוקיי. אדם, עוד משפט. איזר אויך דו שמאל אופגשטנן, בפעם הזאת גם כן, כן. אופגשטנן נעמד לו. התעורר. נכון, לא, הוא נעמד, כי שטיין זה לעמוד, אויף שטיין, הפרפיקס אויף, מראה שאנחנו עושים פעולה כלפי מעלה. אז אם אדם יושב על שתי טוף, אז הוא קם, הכוונה היא שהוא החליט והתחיל להזיז את הגוף. אוי, גשטנן, הלאה. גנץ פרי, איזר, סליחה, רגע, איזר אופגשטנן גנץ פרי, מה פירוש? הוא התעורר מוקדם בבוקר. נכון, זאת אומרת, הוא נעמד מתוך המיטה, הוא ישן, אוקיי. ונגקומן אפן פישמרק. ונגקומן. תרגום? הלך. לא, גקומן. הגיע. והגיע... זה לא אונגקומן? אונגקומן, שאלה מצוינת. מה ההבדל בין גקומן ואונגקומן? אם היה כתוב ונזעון גקומן, היה צריך לכתוב אין פישמרק. אפשר, ואם כתוב ונזגקומן אויפן פישמרק, גם אפשר. כן? מה ההבדל בדיוק? אולי מבחינת מי שנמצא בפישמרק. אם אומר אריזגקומן אין פישמרק, זאת אומרת הוא בא מרחוק. ומי שנמצא בפישמרק רואה מישהו שבא. אבל פה קרפינוביץ' אומר לנו שהוא סחב את עצמו ומיהר והגיע לתוך השוק, מבחינת אלה שבשוק ראו אחד צולע
שסוחב את עצמו ומגיע לשוק. זה כל מה שאני יכול להגיד על ההבדל. עוד משפט. סיסגוון פרים השוורר מיילך. תרגום. היה זה בשבילו מהלך קשה. נכון. כתוב מהלך, ואדם קרא, כמו שיהודים אומרים, המיילך, מהלך. עוד משפט? ציין דם הינקדיקן פוס פון סוויצ'ר גס. ציין, משך לא. את הרגל... כתוב, לא כתוב משך, אין פה זמן עבר. מושך, סליחה. למשוך, הוא נותן את שם הפועל, ציין למשוך. מה זו הייתה העבודה הקשה? בשבילו למשוך דם הינקדיקן פוס. פון סוויצ'ר גס. לא, למשוך מה? את הרגל הינקדיק, את הרגל הצולעת שלו. נכון, מרחוב סוויצ'ר, שאנחנו, אין לנו מפה מולנו, אבל ודאי המרחק במפה בווילנה היה גדול, כן? והוא הרהות גהת זין קמרל, איפה שהחנות הקטנה שלו הייתה. איך כתוב המילה חנות, אתה אומר? קמרל. קמרל. לא, סליחה, זו טעות שלי. זה לא קרום, קמרל. חדר שלו. החדר שלו, חדר קטן. אבל כן. כתוב הרהות גהת זין קמרל. אז הוא לא סוחר, אם הוא היה סוחר, אנחנו מבינים איפה שהיה לו. איפה שהיה לו החדר הקטן שלו, אולי אפשר להבין מזה איפה שהוא גר בבית, לא בסחירות, אלא שהיה שלו, אולי. עוד משפט. ביזנמרק, עד לשוק, איזינית גוון הזוי לייכט. תרגום. עד לשוק, זה לא היה לו כל כך פשוט. שלמה, יש... כשאתה שומע את העבודה הקשה שלנו לתרגם במדויק את המילים, האם אתה מעריך עוד יותר את הכישרון הספרותי של קרפינוביץ'? מאוד. זהו. אני גם נהניתי מאוד, אתם תראו את זה הלאה, מהתיאורים שלו, הוא נפלא. כן, כן, לא, אבל עכשיו אני מדבר, הרי כשאתה קראת את זה בפעם הראשונה, תרגמת לעצמך בערך על פי ההקשר. נכון. היום עשינו עבודה כירורגית קצת מעצבנת. לא, בכלל לא, זאת עבודה בלשנית נפלאה לפי דעתי. לא, זהו. אז השאלה שלי, האם העבודה הכירורגית שלנו עוזרת לך? מאוד. יופי. אדם, עוד משפט. אוקיי. איזמנית גוון הזוי לייכט, זה לא היה לו כל כך פשוט. או בערבו סטוט מנית סולית פולקלור. לא, הזוי לייכט, תרגום. זה לא היה לו כל כך קל. אוקיי, הלאה. סליחה. או בערבו סטוט מנית סולית פולקלור. מה לא עושים בשביל או בגלל פולקלור? לטובת. בשביל או בגלל, אני רוצה לחדד את זה. לטובת. לטובת. יהודית דיברה? לא. בלה. בלה דיברה, היא זוכרת את הסיפור שסיפרתי לכם על פרופסור דב סדן, איך הוא אמר שהוא זרק מהבית שלו את כל כתבי י"ל פרץ בהוצאה של בואנוס איירס, ולמה? בלה, את זוכרת? היה משהו עם צוליב, אבל אני לא זוכרת מה. אוקיי, אז אני אחזור על זה. פרופסור דב סדן סיפר לנו בראשית שנות ה-60, שבהקדמה מדוע הוציאו מהדורה של נדמה לי 16 כרכים או 18 כרכים של כל כתבי י"ל פרס ביידיש בבואנוס איירס, למה הוא זרק? זו הייתה מהדורה עם כריכה ירוקה. למה הוא זרק את זה מהבית שלו? הוא אמר כי אלה שכתבו את המבוא הסבירו ואמרו, הם אמרו ככה, הם דיברו על השואה וכמה שזה חשוב
שיש לקוראים ביידיש בבואנוס איירס, אחרי השואה, כל כתבי פרץ. אז הם אמרו, צוליב דם אומקום. וצוליב זה לטובת החורבן. הם היו צריכים לכתוב איבר דם אומקום, בגלל החורבן. כן? ופה ראינו את מי שתראה, אדם, מי אמר? לטובת או בגלל. אוקיי. אז מי קרא קודם? כן. אני קראתי, אבל מישהו אחר רוצה? יהודית? אני קצת קשה לי היום לדבר. רגע, גמרת אדם את המשפט? כן, אבל ווס טוט מניט צוליב פולקלור. אוקיי, מה אני לא אנסה. עושים למען פולקלור? אני אנסה. אוקיי. רובינשטיין הוציא ריינגנומן אין קופ, אז יהודית, את יכולה את המיקרופון לקרב אלייך? רובינשטיין הוציא ריינגנומן אין קופ, אז ממוז וסגיחר, אופרת ון אלה וילנר, תזיז את החץ, אלה וילנר זוגחצן, weil soll es חלילה verloren gehen, wird es sein ein größerer Verlust für der Kultur. אוקיי, נקודה. רק אמרת חלילה, וצריך להגיד חולילה, כן? חולילה. עכשיו, תקראי 2-3 מילים ותתרגמי. רובינשטיין, הוציא ריינגנומן אין קופ. תרגום. רובינשטיין החדיר לעצמו למוח, החזיר? החדיר, לקח. החדיר, כן, יפה. אז מנמוס וסגיחר, אופרת אבן א' וילנר זוגחצן, עד פה. שצריך כמה שיותר מהר לא, להציל. ממוז זה לא צריך, יותר חריף. ממוז, חייבים, כן. מה שיותר מהר, אופרת אבן להציל את כל זוגחצן, את כל הממרות. רגע, השאלה שלי היא, הוא יכול, קרפינוביץ', לכתוב בקלות, אז ממוז ווס גיחר רטבן. מה פתאום הוא כותב אופרטבן? כי זו פעולה שחוזרת על עצמה. לא. את הכל. נכון, הפרפיקס לפועל רטבן, אופ, אומר לעשות פעולה בצורה החלטית עד הסוף. אז צריכים להציל לגמרי, די וילנר זוגחצן. אלה וילנר זוגחצן, את כל הממרות. מה זה זוגחצן? ממרות, ממרה? ממרות? כן, ודאי, אבל הוא היה יכול לכתוב אלה וילנר ארויס זוגונגן, או אלה וילנר ארויס זוגן, למה דווקא זוגחצן? הסיומת הזאת חצן, מה היא מרמזת? זה משהו עסיסי כזה. משהו עסיסי, משהו מחוספס, משהו לא תקני דווקא, כן? משהו מחוספס, משהו אולי עממי. הלאה. weil soll es חלילה, כי זה עלול חלילה verloren gehen, ללכת לאיבוד. נכון. ואת sein a größer Verlust für der Kultur. וזו תהיה, וזה יהיה הפסד גדול. פרלוס זה הפסד גדול לתרבות. ככה חושב פולקלוריסט. צריך מהר להציל מפי העם, לפני שהעם ישתנה, או לפני שהוא כבר לא יהיה. עוד משפט. Zu lieb sein Liebe zu Folklore, ist אפילו geblieben an alter Bocher. אוקיי. בגלל האהבה שלו לפולקלור, הוא אפילו נשאר רווק זקן. יפה. בוחר במובן של רווק. כן. שאלה היא, אני שואל את קרפינוביץ' ואתכם, למה אהבה לפולקלור גורם לאדם לא להתחתן? נו, כמה אהבות יכול הבן אדם שיהיו לו? יפה. המילה אהבה, כן? אמנם יש גברים שאומרים שיש להם כמה לבבות, יכולים לאהוב כמה נשים, אבל אהבה אמיתית
דורשת את התמסרותך כל כולך. הלאה. אני ראיתי את זה בצורה פחות רומנטית, יותר פרקטית, אם הוא נוסע ממקום למקום כדי לאסוף גם נכון. זוגרץ, אז אין לו אפשרות. אני ראיתי זה את לא זה סותר, זה אני לא ראיתי סותר את זה מכיוון אחר, לשבת עם בן אדם ולשמוע ממנו רק על הפולקלור, את מי זה מעניין? גם נכון, אידאה פיקס, וזה לא סותר אחד את השני או את השלישי. האדם שיש לו אידאה פיקס איננו מסוגל למסור את כוחותיו לדברים אחרים, בוודאי לא לזולת. אוי, זה ממשיך יפה. סליחה? זה ממשיך נורא יפה. בואי נשמע. Wie viel mehr Hand im nicht gerät Schiduchim und gute Schiduchim hat abgesagt. תראו. כמה דיברו איתו, הציעו לו, דיברו איתו, משמעות של הציעו לו שידוכים. כן. אילו שידוכים טובים, הוא סירב. כמה שלא הציעו לו. ויפל מאוד מתגרש. כמה שלא הציעו לו. אז מה המילה? הוא לא עושה, אובגזוקט? סירב. איך זה ביידיש? גר סרט. אופזוגן? אני לא יודעת. אופזוגן, בדיוק. אופזוגן. מה זה אופזוגן, רבותיי? לסרב. כן, כן, אבל תנתחו את המילה כאילו זאת תולעת, ואז מה אתם... זוגן ואופ. מה זה זוגי? להגיד. ומה זה אופ? להגיד לגמרי, לפי מה שאנחנו... כן, אמרנו שאופ זה עשיית פעולה בצורה החלטית. בלבלו לו את המוח. לא, לא, אופזום זה לא בלבל... אנחנו מדברים על אופזום. אופזום בתרגום לסלנג עברי, הוא אמר חלס. כן? זוג להגיד, אופזום. די, תעזבו אותי, לא רוצה, באופן החלטי. אופזום זה גם לפטר מישהו. כן? גם לסרב, גם לפטר. אז הוא דחה, כן. אוקיי. In Institut hat man ihm gewollt verschattenen mit der רגע, לא שומעים אותך. תגידי עוד פעם. In Institut hat man ihm gewollt verschattenen mit der Aspirante זלדה. תרגום. רגע, לא לקרוא את סוף המשפט? לא. במכון. רגע, אני יודע שאת סקרנית לדעת מה קרה, אבל רגע. כן, זלדה, נו, זה מתחיל להיות מעניין סוף. נו, אינסטיטוט, איזה מכון? מכון המחקר. באיבו. באינישר דיסטפטלכר אינסטיטוט. אוקיי. הוא עבד בשביל איבו, כן? רצו לשלח אותו עם הדוברת מה זה לא, אספירנטים? מה זה אספירנטים? שפה אספירנטיה, שפה בינלאומית. לא, מה זה אספירנטים? אני גם חשבתי שזה אספרנטו. אולי מעוררת השראה? תרשו לי. איך? מעוררת השראה? לא. רגע, אתם לא תדעו, מכיוון זוהי שפה מקצועית של איבו. באיבו, כמו שבאוניברסיטה בירושלים, כן? יש דוקטורנטים, ויש לומדי MA, ויש פוסט-דוקטורנטים. אספירנטור באיבו, בשנות ה-20 וה-30, זה היה מעמד של מישהו שרוצה להתקדם במסלול המחקר, כדי לקבל תעודה של חוקר מדופלם, אספירנטור. ומי שהשתתף במסלול המחקרי הזה, נקרא אספירנט. אז הם רצו לשדך אותו, באינישר ויסנשפטלר אינסטיטוט, עם חוקרת אחת שעשתה את המסלול המחקרי. הוא מתעניין והוא פילולוג, אז מה יותר מתאים שתהיה לו אישה שעוסקת בענייני איבו.
אז מה הוא אמר על זה? כן. זלדה, אפרזסנמוד. מה זה פרזסן? אפרזסנמוד. רווקה זקנה. סליחה? רווקה זקנה. יושבת. למה אומרים שזלדה האספירנטית הייתה אפרזסנמואית? איך משם אנחנו אומרים רווקה זקנה? זה נכון. מזצן, היא יושבת. כן, אבל לא אמרו הגזסן, אפרזסן. מיושבת בדעתה. לא, זה רווקה זקנה. למה? זיצן זה לשבת. פרזיצן, אם תהיה פועל כזה, הפרזסן בא מפרזיצן, זאת אומרת שהיא יושבת מעל ומעבר לזמן שאישה צריכה להתחתן. אמרנו שפר זה עשיית פעולה מעל ומעבר למרחק גדול. ברגע שאתה יושב, כן, כמוית, מה זה מוית? רווקה. נערה, אישה לא נשואה, כאילו, אישה... יש המיידלה, ילדה קטנה, המיידל, בחורה בגיל שמתקרב להיות קלה, המוית עברה כבר את הזמן שהייתה צריכה להתחתן, ולכן היא נחשבת לרווקה בלה, רווקה זקנה. היא יכולה להיות בת 22 דרך אגב, היא לא צריכה להיות בת 45. לפי התקופות. היום במדינת ישראל, בת 30 לא נחשבת לפרזסנמואית, כן? זה תלוי בתקופות. אוקיי. הספציאליסטיקה עם יידיש מחולים. כן, אז מי הייתה זלדה זאת? הספציאליסטיקה, תרגום? מומחית למאכלים יהודיים. נכון. אש ביז 12 יורהונדרט. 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 המילה הונדרט. יש לכם פה המילה אש. נכון. אז היא מומחית למאכלים יהודיים, אש ביז 12 יורהונדרט. תרגום? אחורנית, כאילו עד המאה ה-12. כל כך רחוק, אחורנית, עד למאה ה-12. אני חייב להגיד לכם שקרפינוביץ' יודע מה שהוא כותב. מכיוון שבאיבו היו התמחויות גם היה להם קרטסת ענקית, גם לעולם התחתון, ולמשל אורקה נחליק, הגנב המפורסם, שישב בכלא 30 שנה, בכל מיני בתי כלא בפולין, כי תפסו אותו כגנב, 30 שנה הוא היה גנב, 27 שנים ישב בבתי כלא, אחרי שהוא יצא מהכלא האחרון בראשית שנות ה-30, הוא הפך לסופר יידיש שכתב ספרים שלמים על העולם התחתון, והוא נכנס ללקסיקון פונדרנייר יידישר ליטרטור. הוא כנחלניק, הוא כיום נושא למחקר בספרות יידיש על העולם התחתון. אמנם הוא כתב בפולנית, אבל הוא ידע יידיש, אני יכול להראות את זה, כי אחותו עלתה ארצה בסוף שנות ה-20, והוא כתב לה מכתבים ביידיש. ואני השגתי כמה מן המכתבים האלה, אבל זה נכון שהוא כתב קודם כל את כתביו על העולם התחתון היהודי והכללי בפולין, בפולנית. אבל הוא היה סנסציה כזאת בראשית שנות ה-30, כשחזר למוטב והפך לסופר יידיש, שפרסמו אותו בתרגומים ליידיש, ספרים שלמים ובעיתונות, ועד היום לא הצלחתי לברר
האם יש יצירה אחת שהוא כתב ביידיש, או שזה הכל תרגומים שתרגמו אותו. עד היום אין אף מחקר רציני על מה שהוא מספר על העולם התחתון מבפנים, על העולם התחתון בפולין בשתי מלחמות העולם. עכשיו, אותו אור כנחלני, ששמו האמיתי היה פרברוביץ', הפך למומחה באיבו לעולם התחתון, והוא היה בא לאיבו להוסיף לכרטסת שהייתה באיבו על השפה של העולם התחתון. אז אותו דבר עם הבלה, משמע עם הזלדה הזאת, יכול להיות שזה אפילו דמות אמיתית. תחזור על שמו בבקשה. אוי, תודה שהדליקו אור שם. כן, אשתי הדליקה, תודה. יופי, תודה. ככה, אור כנחלניק, זה שמו המקצועי כסופר, אור הפירוש בפולנית, גנב מנוסה שישב גם בבתי כלא, ונחלניק זה חוצפן, גנב חוצפן. שמו האמיתי, אני חושב שזה היה יצחק הפרטי, אבל שם המשפחה זה פרברוביץ'. מי שייכנס ללקסיקון פונדנאי היידיש הליטרטור, נמצא נדמה לי לפי פרברוביץ', אולי לפי אור כנחלניק, נמצא ביוגרפיה מאוד חלקית, מאוד לא שלמה, אבל בכל זאת הוא ימצא שם דברים. טוב, נמשיך. יהודית, תמשיך. רובינשטיין הוט אוברגזיין. תדברי אל המיקרופון, כן. Rubinstein hat aber gesehen in sein reichen Dämien, wie Zelda, die Aspirantke, preist, wie Abutschan auf ihre lange Dorefis, zum Institut und Hickendicker hinter ihr. ההינקדיקר אינטר-איר. ההינקדיקר אינטר-איר. תקראי 2-3 מילים תתרגמי. אבל רובינשטיין... למה אבל? ביידיש. אובר. רובינשטיין hat aber gesehen in sein reichen Dämien. אוקיי. אבל רובינשטיין ראה בדמיון העשיר שלו... בבניין. הוא מתכוון לאיבו, כן? לא, בדמיון, דמיון. דמיין, לא הבנתי. דמיין. רובינשטיין אבל ראה. כן, בדמיון העשיר שלו. וזלדה די אספירנטיקה, שזלדה, איך זלדה החוקרת? האספירנטים. האספירנטית? שפרייזט ואבוצ'ן. בוצ'ן, תרגום. לא יודעת. שפרייזן. שועטת כמו חסידה. צועדת, כן, צועדת. שועטת, לא צועדת אלא מהר. כן, צועדת בצעדים גדולים, ויה בוצ'ן. אויף אירה לנגה דארפיס. על רגליה... מה זה בוצ'ן? לא, אתם את הבוצ'ן לא אומרים, כן? חסידה. צועדת כחסידה, או יפירלנגה דארפיס. על רגליה הארוכות והדקות, כן. צום אינסטיטוט, למכון, כן. ונער, והוא, ההיקנדיקר הינטר עיר, הצולע מאחוריה. לא הצולע, והוא צולע מאחוריה. זה הוא ראה בדמיונו, ואז מה קרה? אבל כתוב ההיקנדיקר. ההינקדיקר, אחד צולע, כן. Das Bild ist ihm לגמרי נתגפלן גבורן. לא, נתגפלן גבורן. תרגום. נכון. התמונה הזאת לא מצאה חן בעיניו. לגמרי לא מצא חן. לגמרי.
עוד משפט. משפט אחרון, וילנה wollt sei beworfen mit Häusig. תרגום. וילנה עוד וולט. וולט, מה זה הוולט הזה? אני לא יודעת, וולט sei beworfen. אז רגע, אז וילנה עוד הייתה צוחקת עליהם. לא, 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 לא. אבל את הוולט הזה אני עכשיו רוצה לעבוד עליו איתכם קצת, כי זה יחזור בהרבה משפטים ואי אפשר כל פעם. וולט וול. וול פועל עזר של זמן עתיד. כן. איך ול ריידן, אני אדבר. וולט פועל עזר של זמן עתיד, אבל במובן הייתי מדבר, זה מין פועל עזר על תנאי. wenn ich הוב המיקרופון, כאשר הואילו יש לי מיקרופון, וולטיר גרד zu 1000 Menschen. הייתי מדבר אל 1000 אנשים. עכשיו פה במשפט, סליחה, ich wollt gerät, wollt gerät, du wolltest gerät, wir wollten gerät, Wilne wollt sie beworfen. וילנה הייתה עושה משהו, מהו הפועל? וולט בוורפן. מה זה בוורפן? משליחה. מה? משליחה. זורקת. לא, כי אז הייתי יכול להגיד, וילנה וולט גוורפן. אז זה, וילנה הייתה משליחה. מה זה וילנה וולט בוורפן? מה עושה הפרפיקס בא? איך הוא משנה את הפועל ורפן לזרוק. אם אתם זוכרים, כאשר דיברנו על פרפיקסים, אמרתי שהפרפיקס בא, אומר שהפעולה שנעשית עם הפועל ורפן, חלה על כל היחידה שמקבלת את הזריקה. בוורפן, זה לזרוק, נגיד, אבנים על מישהו מכל הצדדים. בוורפן, לסקול. וילנה וולט זה בוורפן, וילנה הייתה סוקלת אותם, מתחויזק. בדברי לעג. למשל, רגע, שיהיה ברור, פורים, bewarft man Menschen in Gas mit Konfetti. לזרוק על מישהו מכל הצדדים. אז רובינשטיין הבין שהם היו, אם היו מתחתנים, היו זוג ללעג ולקלס לפני כל וילנה. כמה זמן יש לנו עד 7:30? 8 דקות. כמה? 8 דקות. מינוטים. מישהו עוד לא קרא? שלמה. שלמה, בבקשה, ותקרא עוד משפט. Jetzt ist gestanden auf dem Fischmarkt und geläuert auf Folklore. יופי. תקרא 2-3 מילים. Jetzt ist gestanden, עכשיו הוא עמד auf dem Fischmarkt בשוק הדגים und geläuert auf Folklore. פה תפסתי אותך. מה זה גלוירת? גלוירת, אני מניח שהוא חיפש. לא, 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 לא. אתה יכול להניח הרבה דברים שמתקרבים לאמת, אבל הם בכלל לא אמת. אני מזה שאתה לא יודע מה זה גלוירת, אני יודע שלא למדת בחדר, איפה שהיו מתרגמים כל משפט, כל מילה ביידיש. לא למדתי בחדר, נכון. זהו. מי יודע מה זה לוירן ביידיש, נו, איך אומרים? בחומשטייץ'. בתרגום של התורה, לוירן אדם, יש לך מושג? יש לי את המאמר של שלמה נובלמן איפשהו, אבל אני לא זוכר. רגע, מאיפה יש לך ספר? מהיידיש בוק סנטר.
כל הכבוד. יש לו לויר? אני הסברתי לאדם, נדמה לי לא לכם, בשיחה פרטית, שיש מילון של חומשטייץ', של היידיש, של תרגום התורה, על ידי דוקטור שלמה נובל, מאיבו, ואדם מצא שהספר נמצא אונליין. השאלה אם אפשר, הוא הסביר כ-400 מילים מתוך החומשטייץ', מתוך היידיש שבו בחדר היו מתרגמים את התורה. לא תמיד כל המילים ישנם, זה רק מבחר של 400 בערך. אתה יכול להסתכל אם יש לויר? אבל זה לא המילון מה שיש, זה גלויר מאמר. באונליין זה לערוב. מה זה אונליין? יש לי את המילון של דוקטור דומינסקי שושנה באינטרנט. כן, לעשות מערב, נכון. וככה, כאשר מדובר על מערב בתנ"ך, כן, אז הרבה היה מתרגם גלוירט, הוא ערב. זאת אומרת, אתה מסתתר ומחכה לתפוס את האויב. או במקרה שלנו, אתה מסתתר, רובינשטיין מסתתר ועורף איפה הוא יוכל לתפוס מישהו בסוג הדגים, שיש לו איזה ביטוי פולקלורי. תמשיך המשפט הבא. Zugehen nennt zu die Balayes, hat nicht gehabt hat nicht gehabt dem Mut. עד פה. תומר, לא, עד פה. סליחה? עד פה. גיין ננטר zu die Balayes. צוגיין. צוגיין ננטר zu die Balayes. מה זה צוגיין? צוגיין זה ללכת לכיוון. לא, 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 לא. גיין זה ללכת, אבל זה שוב, לא היית בשיעורים של הפרפיקסים. צו גיין, הפרפיקס צו, כן? צו גיין לגשת, כן? לגשת צו די בלייס. בלייס? זה הגיגיות. לגשת אל הגיגיות, כדי לשמוע מה מדברים המוכרים, הוטר נשגעת, איך כתוב כאן? מות? זה מות. מה לא היה לו? אומץ. רוח. לא היה לו אומץ רוח. בוודאי קרפינוביץ' יסביר את הפסיכולוגיה של רובינשטיין, למה לא היה לו, הרי הוא יכול לגשת ולשאול לו, או לשמוע מה הם מדברים. תמשיך מעוד משפט, למה לא היה לו אומץ? תומר ווטמן עם מבייש זין. הוא פשוט היה ביישן, הוא לא רצה לגשת, כי... לא, לא, לא. אתה מבין בערך, וזה, תשכח מזה. אצלנו צריך לתרגם במדויק. תומר, שמא אוקיי, יבקשו. תומר זה אולי... תני לשלמה לבד קודם. תומר זה אולי... לא, תומר, לא כאן. תומר כאן, התרגום זה... שמא. שמא. עכשיו, מי שזוכר אחד השיעורים שלנו הראשונים, מאיפה באה המילה תומר ביידיש? מעברית, ת' מ' ר'. ומה זה? למה תאמר, פה אנחנו יכולים לתרגם את זה שמא? לא, אתה לא תדע, שלמה, כי לא היית באותו שיעור, אבל אולי מישהו זוכר מה הפירוש שנתתי, הסמך מסמכים. עוד פעם? כן? אדם לא היה, שלמה לא היה, חיה לא הייתה, רק יהודית ובלה נשארו, אבל אני לא דורש שתזכרו כל מילה שאמרנו, כן. אז זאת אומרת שמא יביישו אותו. לא, לא, כן, אבל עכשיו אנחנו עוסקים במילה תאמר, איך תאמר הגיע להיות ביידיש תומר, ולהיכתב לא בעברית. הרי אני מהשיעור הראשון אמרתי לכם, שמילים בעברית
נשמרים בכתיב שלכם העברי בתוך יידיש. ופה כאילו זה סותר את מה שאני לימדתי אתכם. פה המילה תומר זה ת' א' קמץ במעין ריש, אז מה פה קרה פה? אז אני שמח שיש לי הזדמנות לחזור על סיפור שסיפרתי לכם. זה סיפור קצת ארוך. אם נשארו 4 דקות, אני רק אתחיל את הסיפור, נצטרך לגמור אותו פעם הבאה. אתם זוכרים את הסיפור ששזר, שנשיא המדינה השלישי אמר לפרופסור שמרוק, המורה שלי, שהוא צריך סטודנט שיעשה לו איזה עבודה ביידיש. ופרופסור שמרוק קרא לי, ובאנו לשזר לבית, לנשיא השלישי, וישבנו אצלו בחדר, שזר מצד אחד של השולחן, ופרופסור שמרוק ואני מצד שני. זוכרים את הסיפור? אולי בלה אז לא הייתה. אני זוכרת שסיפרת, אבל אני לא זוכרת את הסיפור, אוקיי. אני מצטערת. ויהודית, אז היית, את זוכרת משהו? אני זוכרת שסיפרת, ואני לא זוכרת את הסיפור. אז אני אקצר את הסיפור, לא אעשה אותו דרמטי כמו שעשיתי אותו אז. זלמן שזר היה חוקר מדעי היהדות בין היתר, והוא כתב אחד המאמרים הנדירים על היידיש בספרות השו"תים, בספרות השאלות והתשובות הרבניות. אני חושש שהוא יתארך יותר מדי. מה השעה עכשיו? אדם? 7:31, אבל אתה באמצע סיפור. לא, זה סיפור שייקח כמה דקות טובות, וכדאי לזכור איך תומר הפך לתומר. זה אחד הדברים המופלאים, כיצד הדו-לשוניות היהודית, יידיש עברית, כאוניה פרסונליס אצל יהודים במשך דורות, עזרה שהעברית תחדור ליידיש הרבה פעמים בכתיב פונטי. אנחנו נשאר במתח עד לשבוע הבא, עד ליום שני. בדיוק. אל תאכלו את עצמכם, תחזיקו מעמד יום שני הבא ב6. אבל אם תקדימו ב5:45, אז אולי נספיק לשוחח גם על זה. מודה לכם על הסבלנות. בלה, נדבר? כן, כן. כן, בואי כן, נדבר. בהחלט, כן. יופי, תודה רבה. ושלמה, זה היה תודה רבה. סיפור נהדר, תודה. רגע, אנחנו לא גמרנו אותו. לא, בינתיים, גמרנו. בינתיים. בהזדמנות הראשונה, אחרי בלה, הפעם ניתן לבלה, אבל נמשיך עם שלמה, אם אדם יכול לראות אם אחרי ה-17, מי זה ב-17 בלה תמשיך, ב-19 עדיין אנחנו פנויים, וב-24 יולי. אנחנו חוזרים לשלמה. טוב, יופי, תודה. יופי, תרשמו את זה. יש תוכנית, יופי. להתראות ביום שני. תודה רבה. נעמתם אדם, לי מאוד. הקלטת? הקלטתי אכן. אוקיי, אבל בלה, לפני שאת הולכת, כן. האם אפרים דיבר איתך, כי הוא בצדק אומר, שמכיוון שאלה מכתבים משפחתיים, אנחנו צריכים לדעת אם מותר להם להעלות את זה ליוטיוב. אז זהו, אני חושבת שאת המכתבים האלה, אני לא הייתי רוצה להעלות, כי אלה לא מכתבים שלי. אוקיי, אז אנחנו לא נעלה אותם, אבל היום, מה שהקלטנו, שלמה, אתה מסכים שנעלה את זה ליוטיוב? אין לי שום זכויות יוצרים על זה, אדרבה. בסדר. אז אם ככה, אדם, אם יצא, אני אדבר עם אפרים, אבל אם תדבר איתו, תגיד לו שאנחנו... טוב, השאלה מי צריך להעלות את זה, כן? אז אם אפרים אמר לך איך עושים, וזה לא ייקח ממך יותר מדי זמן, אם זה ייקח יותר מדי זמן, אז צריך לחשוב. לא, אפרים נראה לי יעשה את זה. אוקיי, אז תבקש לי. אדם, סליחה. הוא אמר שהוא יבוא היום מאוחר, אבל הוא לא בא. אבל אני יודע שאפרים נורא עמוס.
ככה שאנחנו מבינים. זה לא שהוא לא רצה לבוא. אשתדל לשלוח מיילים לכל מי שלא הגיע. להתראות לכולם. אדם, שנייה אחת, אדם.